ובראשית ההידרשות להתבוננות הסובייקטיבית של הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות, אני נדרש לעניין המופע המרכזי של השמש, הירח וכוכבים במקרא, והוא בחלומות הראשונים של יוסף. ובבראשית פרק ל"ז, לפי החלוקה הנוכחית, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, וזה מאוד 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 מעניין, ואני אגע בכך בפירוט בהמשך, אבל שימו לב, הוא אהב אותו כי בן זקונים הוא לו. ואז ועשה לו כותונת פסים. ויוסף חולם חלומות ואומר לאחיו את שני החלומות המפורסמים שלו, ובחלום הראשון הוא אומר להם, והנה קמה אלומתי בלי וו וגם ניצבה. הנה תסבנה אלומותיכם בלי וו ותשתחוון לאלומתי. ועל כך אומרים האחים, המלך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו. החלום השני נדרש לשמש, לירח ולכוכבים. ובו אומר יוסף לאחים, אבל גם לאביו. ושימו לב, ויספר אל אביו ואל אחיו, לא ויספר אל אביו ואל אמו ואל אחיו. והיה השמש ו11 כוכבים, לא הכוכבים, כן? ו11 כוכבים משתחווים לי. ועל כך יעקב מגיב, לא ישראל, יעקב מגיב במונח ויגער בו אביו, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? הבוא נבוא אני ואמך ואחיך להשתחוות לך ארצה? ויקנאו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. ולאחר מכן הוא שולח אותו לאחיו לראות את שלום אחיו ואת שלום הצאן, ואנחנו יודעים איך זה מסתיים. וחכמי היהדות נחלקו מה נאמר כאן למעשה. ישנה מחלוקת בין רש"י לבין הרמב"ן, כאשר רש"י סבור שאכן החלום הזה יתגשם, כי בסופו של דבר האחים השתחוו ליוסף, כן? אבל הרמב"ן סבור שלא כך הוא הדבר, ושלא מדובר כאן בהשתחוות, ודאי גם מדובר כאן באביו ואמו. אמו הרי מתה לאחר מכן לידה של בנימין, ואביו ודאי שאינו משתחווה לו וכדומה. ופרשנים יותר מודרניים, כמו למשל הרב סולובייצ'יק, מסתכל על הדברים אחרת וטוען שמדובר בחלום הראשון בהיבט החברתי-כלכלי, ואכן לאחר מכן יוסף עוזר לאחים שמצויים במצוקה, וגם לאביו שמצוי במצוקה, שמדובר באלומות חיטה, כן? שזה עניין חברתי-כלכלי. ואילו נושא השמש, הירח והכוכבים, זה יותר היבט רוחני, כן? יותר היבט שכלי, כן? שזה מאוד מעניין. ואנחנו רואים פיתוח של העניין הזה אצל ישיבות לאומיות, שהן הלאומניות למיניהן, כן? שמסתכלות בעניין הזה, אכן כעניין חברתי-כלכלי, אבל לא כעניין שכלי, לא כעניין של השתחוות של אדנות, אלא עניין של יחסי תלות. כלומר, ישנה תלות כאן בין האחים לבין יוסף, תלות חברתית כלכלית ואחרת. מדובר בדברים כפשוטם. ועוד המוסיפים ואומרים שיעקב טועה בפרשנות שלו פה, וגם יוסף טועה בפרשנות שלו פה, והם צודקים בפרשנותם, מפני שההשתחוות היא לא השתחוות, אלא היא תלות, כן? למעשה, מה שאמור להיות כאן, זאת לא השתחוות ולא תלות, אלא אחדות של העם הנבחר על יסודותיו, אל מול המציאות, אל מול העולם. והפרשנויות האלה למיניהן הן פרשנויות שוודאי יש בהם אנשים עם שכל וחוכמה, אבל החוכמה הזו היא חוכמה סובייקטיבית. היא לא חוכמה שבודקת את היסודות. היא לא חוכמה שבודקת את הכתוב אל מול דברים אחרים שנכתבו לפני ואחרי וכדומה, אלא היא התבוננות מתוך איזושהי נקודת מוצא, שהיא בהכרח לא נקודת מוצא אובייקטיבית, אלא נקודת מוצא סובייקטיבית. ובואו נראה מה כתוב פה למעשה מבחינה אובייקטיבית, כשאנחנו מסתכלים על היסודות, על המאורות, על המאור הגדול והמאור הקטן, והכוכבים שלהם אני אדרש בהמשך, כן? אל מול אותה פרשה של האלומות, ולאחר מכן של השמש, הירח ו11 כוכבים. וראשית עניינו של יעקב ביחס ללאום אחר, והמונח אלומים, כן? בחלום הראשון הוא מונח שכולל בחובו גם את המונח לאומים, אבל הוא לא המונח לאומים, הוא מטריס אל מול המונח לאומים. ומה אנחנו רואים בראשית עניינו של יעקב? אנחנו רואים קודם כל בלידה של עשיו ויעקב, כאשר נאמר לרבקה על ידי יהובה, שזו התנבאות דרך אגב, ויאמר יהובה לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממאייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. לא רב ישתחווה לצעיר, אלא רב יעבוד צעיר. כמובן שאני אדרש לכך בפירוט בהמשך הדברים. ואז אנחנו מגיעים לברכה של יצחק ליעקב,
לאחר הנושא של רבקה ויעקב אל מול עשיו, כן? כאשר יצחק אומר ליעקב, ויתן לך אלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ. תראו כאן את החיבור שבין השמיים לבין הארץ. חיבור של מול התוצרת של המופשט ומול התוצרת של החומרי. ורוב דגם ותירוש יעבדוך עמים וישתחוו, הנה המושג וישתחוו לך לאומים. אבל אנחנו פה בעלומים אל מול לאומים. הווה גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך, עורריך ארור, ושימו לב האור בלי הוו, עורריך ארור, ומברכך ברוך. עכשיו, לאחר שראינו בקליפת האגוז את ההתבוננות הסובייקטיבית בחלום הזה, אבל ניגש לחלום עצמו. כבר כעת, שהחלום הזה יש בו חשיבות רבה ביותר גם לעניין פרשת המאורות. והחלום הזה הוא לא בא כשלעצמו מהנובר, והוא לא בא כשלעצמו רק לאחר שיעקב אוהב את יוסף ועושה לו כותונת פסים, אלא הוא בא גם לאחר מה שנגרע לאחר עשיית כותונת הפסים, ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. כלומר, החלומות האלה מופיעים לאחר שני אירועים. אירוע אחד של האבא של ישראל, לא יעקב, של ישראל אל מול יוסף, ואירוע שני הוא התגובה של האחים שלא יכלו דברו לשלום, שלום בלי וו, לשלום, לשלם וכדומה. ואז באים שני החלומות. והנה אנחנו מעלמים עלומים. ובכן, העניין הזה של עלומים, שזה אל מול הלאומים, כן? זה אותה מילה, זה אותם אותיות, אבל מילה שונה, כן? העניין הזה נתפס על ידי כל הוגי הדת היהודית כאלומות של שיבולים. האמנם? האם יש איזה שהם יחסי תלות בין אלומת שיבולים אחת לאלומת שיבולים אחרת? האם אלומות משתחוות זו לזו? ואז כשאנחנו מתבוננים בראשית אותו פרק על פי החלוקה הנוכחית, פרק ל"ז, נאמר לנו יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן. כלומר, אנחנו מדברים פה על רועי צאן, אנחנו לא מדברים פה על מגדלי חיטה. לכן ההתבוננות של אלומות כאלומות שיבולים אינה מתאימה לעניין הזה. וכדי להסביר לנו על מה מדובר, מופיע החלום השני. והחלום השני שהאבא גוער בו בבן, שהוא אוהב אותו יותר מאחיו, כן? החלום השני מדבר על מקורות של אור. הוא מדבר על שמש, ירח, ו11 כוכבים. ואכן, גם החלום הראשון מדבר על מקורות של אור. הוא מדבר על קרני אור, בתוך השדה, בתוך המרחב של האמונה התבונית. אנחנו מעלמים אלומות, אנחנו מקורות האור, אנחנו מעלמים קרני אור, אנחנו אוספים קרני אור במרחב האמונה התבונית. והנה כמה אלומתי, כלומר, אוסף קרני האור שלי הוא קם בדרך האמת. וקרני האור שלכם תסובנה, הן מסתובבות סביבי והן משתחוות לאלומתי. כלומר, לא אתם משתחווים לי, אלא קרני האור שלכם משתחוות לי. אלא התוצרת שלכם משתחווה לי. והרי אנחנו רואים קודם לכן שהם אפילו לא אומרים לו שלום. זאת התוצרת שלהם, שנאה והיעדר שלום. זאת התוצרת המיידית שלהם של שנאה והיעדר שלום. והתוצרת המהותית שלהם, היסודית שלהם, לה אני אגע כמובן בהמשך הדברים. והנה החלום השני שקשור בקשרי אבות לחלום הראשון, שם מדובר בשמש, בירח, כלומר באלילים, האלילים משתחווים לי, ו11 כוכבים, ודאי שבמונח 11 הוא מתכוון לאחים, ועל כך גוער בו אביו. אביו לא גוער בו על כך שהשמש היה ריח וכו' משתחווים לו, כן? הוא גוער בו על העניין של ה11, כי בעניין של ה11 הוא כמובן ביקש להתריס אל מול אחיו כשלעצמם. לא יעקב טועה ולא יוסף טועה, אלא מי שמתבונן בדברים בצורה סובייקטיבית. אנחנו לא משתחווים לשמש, אנחנו לא משתחווים לירח, אנחנו לא משתחווים לכוכבים, הם משתחווים לנו. ומדוע הם משתחווים לנו? שאנחנו מתבוננים בהם, אנחנו לא רואים אותם כשלעצמם. הם עצמם מצויים באורח שבו אנחנו מתבוננים בהם, באורח שבא מאור, שבא מהקליטה המיידית אל עבר תנובת, אל עבר פרי הדרש. ואם אנחנו מתבוננים באמונות הסובייקטיביות האחרות, באסלאם ובנצרות, אנחנו רואים באסלאם התבוננות באור, כפי שאמרתי כבר קודם לכן, כאיזושהי מנורה שמאירה באמצעות הזית, כן, שמצויה בחומה במשל האור הפנטסטי במסגרת הקוראן. אנחנו רואים גם את חזון הירח בסורה 54, כאשר נאמר בקוראן, אכן קרובה השעה והירח
היבקע. הירח היבקע, וניסו להתווכח אחרי שראו את הירח שיש שם מין בקיעים כאלה, האם אכן מה שנאמר כאן הוא באמת מדויק וכדומה. נו באמת, מה שנאמר כאן הוא עניין של התבוננות אמונית, אבל העניין הזה של ההתבוננות האמונית הוא עניין חסר. הוא עניין חסר, אם כי חשוב להדגיש שמיד לאחר מכן נאמר, אמנם גם בראותם אות יאמרו את פינו, ויאמרו אך קסם זה? ואז אומר הכתוב בקוראן, הם עונים בך שקר. מדוע הם עונים בך שקר? והולכים בשרירות ליבם. אך לכל תכלה יש קץ. ואז הוא ממשיך ומפתח את ההתבוננות שלו על נוח ועל לוט ועל פרעה, כן, והטעויות שלהם. ושוב מדבר על אלה הבוגדים, כן, מה יקרה איתם? הם יצלו באש וכדומה. שוב מוטיב האלימות. לא דיברנו כי אם הדבר האחד יהי, כן? ובכן אצל האסלאם, כמובן שהירח הוא אחד מהברואים וכדומה, כן? ומה שיקרה עם הבוגדים, אלה שלא הולכים בדרך הקורה, זאת האלימות, הגיהנום והאש וכדומה, שזה מוטיב שהם לקחו הישר מן הנצרות. ואם היינו בחזון הירח בסורה 54, מצד אחד התבוננות מאוד מעניינת לגבי הירח שיבקע, כן? ובד בבד שאין להתבונן בשרירות ליבם, מה שנקרא, כן? בשרירות ליבם. ומצד שני, ראינו את נושא האלימות לגבי הבוגדים, לגבי הכופרים וכדומה. הרי שבחזון השמש בסורה 91 אנחנו גם רואים דברים מאוד מאוד מעניינים. אשר נאמר לנו, נשבעתי בשמש ובנוגהו, כלומר בקרני האור שלו, כן? בקרני האור שלו, וזה מתחבר לאלומות שדיברתי עליהן קודם לכן. בירח ההולך לרגלו, מעניין, הירח ההולך לרגלו. ביום בהופיעו, בלילה הלוט, וזה מתקרב, בשמיים ובנותם, בארץ ובפורשה, בנפש וביוצרה, הממשיל אותה להיטיב ולהרע. כי אשרי טהורי נפש ואוי למגאלים אותה. ובכן, יש פה אכן התקרבות לנושא התהליך של המחשבה, לנושא התהליך של הפסיעה בדרך האמת, ואנחנו מדברים כרגע על מה שקורה ברקיע השמיים. אבל אנחנו לא מדברים על השמש, אלא על המאור הגדול, לא על הירח, אלא על המאור הקטן ועל הכוכבים. וכאן הוא נשבע בשמש ובקרניים, באור שיוצא ממנה. בירח ההולך לרגלו, הירח הוא הבסיס לרגלים, הוא הבסיס למועדים באסלאם. והאור של הירח הוא למעשה האור של השמש, ואין פה הידרשות לכוכבים. בלילה הלוט, כן, זה מאוד מאוד מעניין. בלילה הלוט, כן, הלילה של החושך, כן, של המסך, כן, בשמיים ובנותם, כן, בארץ ובפורשה, בפרשנות שלה, ובנפש וביוצרה. היצירה של הנפש, שיש בה את המשלים להיטיב, ויש בה גם את ההכרעה להרע. אז הוא אומר, אשרי הטהורי הנפש, אשרי ההולכים בנפש טהורה, ואוי למגלים אותה. ובכן, אנחנו רואים כאן התקרבות לתהליך של היסודות, אבל אנחנו לא רואים כאן ניתוח יסודי ושיטתי של מהותם של היסודות. ומה שקורה כשלא מנתחים ניתוח יסודי ושיטתי של היסודות, הוא שמגיעים לשגיאה, הוא שמגיעים לאלימות, הוא שמגיעים לכוחנות, להשחתה, לניבול, ובסופו של דבר לקץ.